שוויץ, איטליה, בתים יפים, מטופחים, כיכרות ציוריות ובתי קפה מזמינים, ובכל זאת אין כמו בבית. מהיום זה כאן, אצלנו. עכשיו אתם יכולים לחיות כמו תושבי לוגאנו שבשוויץ. להתעורר בכל בוקר באירופה ולחוות את החיים היפים. במרכזה של הארץ, במיקום אטרקטיבי, ביהוד מונוסון, מוקם הרובע האיטלקי בלה לוגאנו. מתחם מגורים ציורי על תוארת איכות החיים האירופאית, בנוי כולו בהשראת האזור האיטלקי של העיר לוגאנו. בלה לוגאנו הוא פרויקט ייחודי המתוכנן תוך הקפדה על נוחות ועל אסתטיקה, בידיהם המיומנות של תשבי רוזיו אדריכלים, מהמשרדים המובילים בארץ. מרגע הכניסה לבית אפשר לחוש בהשקעה שבעיצוב. השקעה המלווה כל פינה בחלל הדירות. לפרויקט בלה לוגאנו יתרונות רבים. רחובות שקטים שאסורה בהם תחבורה, גינות לרוב, ומקומות לבילוי ולקניות הממוקמים במתחם עצמו. דיירי המתחם יהנו מנגישות קלה במיוחד ליציאה לאיילון ולערים השכנות בסמוך לכבישים 1 ו-6. להקמת פרויקט זה חברו 2 מן החברות החזקות והמובילות בתחום. קבוצת ים סוף, בבעלות משפחת פפושדו, היא משפחה מוכרת וידועה בכל העולם, באמינותה ובאיכותה, ומשלבת ידע עם ניסיון של עשרות שנים בבניית פרויקטים. חברת מגנזי השקעות, בבעלותו של גבי מגנזי, מתמחה ביזמות ובתשתיות נדל"ן, וצברה במשך השנים ידע רב המתבטא במקצועיות, בשירות ובאיכות ללא פשרות. בלה לוגאנו, חוויית מגורים אירופאית, כמו בשוויץ, כאן ובשבילכם.